מסכת שביעית, פרק ו', פרק ה', משנה ו'. יש דין שלפני העיוור לא תיתן מכשול. לפני העיוור לא תיתן מכשול, זאת אומרת, אנחנו מצווים שאסור לאדם לגרום לשני לעבור עבירה. זה הציווי, לפני העיוור לא תיתן מכשול. יש כמה פירושים לפני העיוור לא תיתן מכשול, יש שלא להשיא לו... כל מובן, שבן אדם זה מכשול אותו, בכל מובן. לא להשיא לו עץ הרעה, כן, אבל חלק מהייסור, חלק מהלב הזה, מה שדרשו חז"ל, שאסור לאדם להכשיל מישהו בעבירה. זאת אומרת שאם אתה תגרום לו שהוא נכשל בעבירה, ובלעדיך הוא לא היה עובר את העבירה הזאת, אז אתה עובר על לפני העיוור לא תיתן מכשול, אבל חכמים אמרו שזה דווקא באופן ש... אם אתה לא היית, אז הוא לא היה עובר את האיסור. אבל אם גם בלעדיך הוא היה עובר את האיסור, אז אין כאן איסור של איסור דורייתא שלפני העיוור לא תיתן מכשול אין כאן, כי גם בלעדיו הוא היה עושה את האיסור הזה. אבל יש כאן אולי מישהו מסייע בידו עברי עבירה. אתה מסייע לו לעשות את העבירה. למשל. מקל עליו לעשות את העבירה. אתה מקרב לו, כן. כמו למשל, בא נזיר שהוא אסור לו לשתות יין, והוא רוצה לקנות ממך בקבוק יין. אסור לו לשתות יין, ואם הוא ישתה את היין, אז הוא עובר על מה שהתורה אמרה, שמגפן היין וכל משרת ענבים לא יאכל, וענבים, לחים ויבשים לא יאכל, אז יש לו לאו, יש לו לא... נו, נו, אנחנו עכשיו... יש לו לאו, לא תעשה מהתורה. ונזיר שהיה שותה יין, אומרים לו, אסור לו לשתות, והוא שותה, אז אומרים לו, מקבל מלכות. אומרים לו, אל תשתה והוא שותה, אל תשתה והוא שותה, אז הוא שותה בטט כן, אבל הוא גם יקבל מלכות. יחזירו לו קצת את השכל שלו בשביל שלא יעבור על מה שהתורה אמרה. זה, עכשיו, מה עדי נזיר שהיה שותה יין, ואני נותן לו נזיר שרוצה לשתות יין, ואני נותן לו כוס יין לשתות. עובר על לפני עבר לו תתן מכשול? עובר. אני נותן לו. אבל, או, מתי אני עובר על לפני עבר לו תתן מכשול? כש... איך? כשהוא יודע. הוא יודע. כשהיין... כשהיין נמצא... הוא רוצה לשתות. לא, אני לא מכניס לו בכוח. הוא רוצה לשתות. כשהיין נמצא בעבר השני של הנהר, ואם אני לא אתן לו כוס יין, אז אין לו כוס יין. אין לו ענבים. רק אתה נותן לו את האיסור, באופן הזה יש לפני העבר לא תיתן מכשול. דאורייתא. ברור, איסור דאורייתא שלפני העבר לא תיתן מכשול, זה שאתה גורם לו, אתה מכשיל אותו. בלעדיך הוא לא היה נכשל. כן. אם יש לו אפשרות אחרת, אז זה לא איסור תורה. אסור לך מצד מסייע בידי עברי עבירה. אסור לך, אחרי הכל, אתה עוזר לו לעשות עבירה. ועשה עבירה אחת, אז הוא מכריע את עצמו ואת כל העולם לכף חובה, השם ישמור. בן אדם שעושה עבירה, אז הוא עושה חור בכל הסירה, זה לא רק הוא לבד. אני אשב בבית, אעשה מה שאני רוצה. אתה לא בבית לבד. יש עוד אחר, הרבה, יש, אתה, הרבה נמצאים איתך ביחד בסירה. בן אדם שעושה עבירה מזיק לכל כלל ישראל. בן אדם שעושה מצווה, עושה מטיב לכל כלל ישראל. זה, כולם נמצאים בשותפות. כולם נמצאים בשותפות אחת, בסירה אחת כולם נמצאים. יש. כל אחד יש לו את הפקלה שלו, לכל אחד יש את המזוודה שלו, זה כן. אבל יש גם שותפות כללית. כל ישראל ערבים זה לזה, גם במצוות וגם בעבירות. בשביל זה אדם צריך לדעת, אתה עושה מצווה, אתה מכריע את כל העולם כולו לכף זכות. נו, אז תגיד טוב, יאללה, אני מניח תפילין בבוקר, יאללה, ילך לישון עכשיו כל היום. לא, אולי לפני התפילין שלך, היה כף חובה נוטה. אתה עכשיו עשית מצווה אחת והיטאת שזה עכשיו בדיוק, עכשיו זה נהיה בדיוק חצי חייב וחצי זכאי. כל העולם כולו עכשיו חצי חייב וחצי זכאי. טוב תגיד לי, אני עושה שתי מצוות, עכשיו חצי זכאי חצי חייב, וזהו אני יכול ללכת לישון? לא, אני אומר אולי לפני המצווה הזאת שעשית, אז היה חצי, לפני חצי חייב, היה נוטה יותר לחצי חייב, לחצי חובה. עכשיו, היטאת לחצי, לככה, חצי חצי, תעשה עוד מצווה אחת, אולי תכריע לכף זכות. טוב, תגיד, אני אעשה עוד מצווה אחת, תכריע לכף זכות. לא, עוד פעם, חצי חצי. למה אתה? לעולם יראה אדם, לעולם. תמיד, תמיד אדם צריך לראות עצמו. חצי זכאי, חצי חייב. תמיד. גם אם הוא יגיד, עשיתי מצוות לרוב. עדיין,
תראה את עצמך, חצי זכאי, חצי חייב. תמיד אדם צריך לראות את עצמו ככה. כן? אז גם כן במצוות ובעבירות של כל כלל ישראל, אז אדם צריך לדעת, כל מצווה שאתה עושה, אתה מוסיף קו זכות. עבירה שאתה עושה, מוסיף קו חובה, שם ישמור. אז מי יודע כמה דברים. כמה עם ישראל צריכים להתחזק. אנחנו נמצאים שנה כזאת שכונה, ככה למעלה מחודשיים ימים, לא יורד גשם, אין. מישהו סגר את השיבר, וזהו, אין גשם. ויקלה הגשם מן השמיים, אין גשם. כן, כל אדם צריך לעשות לעצמו חשבון נפש. אני אומר לעצמי, לא אומר לכל אדם, אבל זה, בשמיים רוצים משהו. בשמיים, נכון, בשמיים רוצים משהו. בשמיים תובעים את עם ישראל. בן אדם יגיד, נו מה יעזור, אני אכוון יותר בברך עלינו, מה אני הרב כדורי, מה אני בבסלי. אסור להגיד כזה דבר. גם התפילה הכי פשוטה, אומרים שהבעל שם טוב פעם, היה איזו תפילה על עצירת גשמים, וכולם עשו עצרת תפילה, התפללו, ירד גשם. שאלו את הבעל שם טוב, תפילה של מי התקבלה? אמר להם, יש איזה כפרי אחד פשוט, תפילה שלא התקבלה. אז הלכו פה, אמרו, זה בטח איזה מעלה מדבר בצדיקים הנסתרים, הבן אדם הזה. שאלו, מי זה הרב פלוני? ולא יודע בכלל שיש רב כזה בעיירה. לא, אין, הבעל שם טוב אמר, סימן שיש פה מישהו כזה. מחפשים, מחפשים, לא, יש איזה אחד בטלן, שותה לפעמים משקה חריף, זה, הוא לא רב אבל, הוא סתם שתיין. לא יכול להיות, אם הבעל שם טוב אמר שהתפילה שלו התקבלה, בטח זה התפילה שלו. הלכו, שאלו אותו, תגיד לי, היית בא, התפללת בבית הכנסת כשכל היהודים התפללו? כן, התפללתי. מה, התפללת, אתה יודע להתפלל ברך עלינו? אומר, אני באמת לא יודע, אני יודע, אני קורא רק קריאת שמע, אני יודע. אז מה עשית כל התפילה? קראתי קריאת שמע. שמע ישראל, לשון אלוקינו השם אחד, עד השם אלוקיכם אמת וחוזר. שמע ישראל וחוזר. נו, ומה, זה היה לך איזה משהו, איזה הרגש מיוחד שאתה כיוונת על הגשמים? אמר להם, אני, כשאמרתי בקריאת שמע, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר, אז אני קראתי, אם ועצר את השמיים, עצר זה שחת, אם הקדוש ברוך הוא ישחט את השמיים, מה, לא יהיה גשם? כשבן אדם שחט סמרטוט, אז כל המים יורדים. אז הקדוש ברוך הוא ישחט את עצר את השמיים, מה, לא יהיה גשם, לא יהיה מטר? פשוט שיהיה מטר. ואני התכוונתי על זה חזק, ואני חוזר על זה עוד פעם. בשביל זה יש גשם, מה אתם חושבים? מה הקדוש ברוך הוא שחט? לא יהיה גשם? הוא לא הבין בכלל את הטעות שלו, הוא לא הבין שזה לא המשמעות בכלל של הפסוק. אבל דווקא התפילה של הבן אדם הפשוט הזה, היא התקבלה. אדם לא יכול לדעת מה תפילה, אני פשוט פשוט. נכון, אתה פשוט והקדוש ברוך הוא רוצה את הפשוטים האלו. קרוב השם לנשברי לב. הקדוש ברוך הוא מחפש את אלה הפשוטים. קרוב השם לכל קוראיו, אבל לכל אשר יקראו באמת. מי שקורא לקדוש ברוך הוא באמת, הקדוש ברוך הוא עונה לו. מה זה לכל אשר יקראו באמת? למה יש מישהו שקורא לקדוש ברוך הוא בשקר? יש מישהו שהוא משקר, הוא כופר, הוא בא להתפלל. מישהו כופר, הוא לא בא בכלל להתפלל. מה זה קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת? היה אדם אחד, כאב לו כאב עיניים. הלך לרופא עיניים, שלח אותו לרופא, שלח אותו לפרופסור, ההוא לזה, הגיע לפרופסור בהדסה, הפרופסור אומר לו, תשמע חביבי, אתה צריך לעבור טיפול דחוף, תוך חודש. אם אתה לא הולך לטפל בעיניים, השם ישמור, יגיד קדיש על העיניים שלו. מה? הוא אומר לו, יש שני פרופסורים בעולם שמטפלים בבעיה. אחד בלונדון, אחד בניו יורק. קח כרטיס דחוף כל יום, זה לא לטובתו. הוא בספיד הלך, סידר את הדרכון, ויזה, כרטיס, טס ישר ללונדון, יותר מהר מאשר לניו יורק. הגיע ללונדון, מגיע כל עוד נפשו בו, הולך למזכירה, לפקידה שמה, באנגלית רצוצה, גברת, סדרי לי פה תור דחוף. היא אומרת לו פה, התור הכי קרוב שיש זה עוד 3 חודשים. הוא אומר למד משוגעת, עוד 3 חודשים, הוא כבר לא יראה. הוא חייב תור, תוך 28 ימים הוא חייב תור. היא אומרת לו, תשמע, יש עוד הרבה כמוך פה. אין, אני לא יכולה. הוא אומר לה, אין כזה דבר. מה התחיל להפוך שולחנות, לדפוק כיסאות? הבן אדם הזה, כשהוא דופק שם, מעיף שם כיסאות, הוא באמת נותן את כל התקווה שלו בפרופסור הזה? לא. למה? כי הוא יודע שיש עוד אחד בניו יורק. אם זה לא יצליח, אז הוא הולך לניו יורק. אז מה הבעיה? קרוב השם לכל קוראיו, אבל לכל אשר יקראו באמת. אתה קורא לקדוש ברוך הוא, לא פלוני ולא אלמוני, ולא זה יסדר לי, ולא זה ידאג לי, ולא זה, אני סומך. אף אחד. אין עוד פרופסור בעולם שיכול לדאוג לך. רק הוא,
אז קרוב השם לכל קוראיו. זה באמת. כולם קוראים לקדוש ברוך הוא. אבל חסר פה את האמת. כן, יש השתדלות. אני עושה השתדלות. אני גם מתפלל. צריך לדעת שקרוב השם לכל אומרים, וכל עין לך תצפה. מה זה וכל עין לך תצפה? אתה עם כל העין שלך, תצפה רק לקדוש ברוך הוא. אבל יש אדם שיש לו עין גם לזה וגם לזה, הוא מצפה לזה, מצפה לזה, מצפה לזה. פלוני הוא עשיר, הוא ידאג לי. זה, באמת זה קומבינטור רציני, הוא ידאג לי. אני גם מסתכל על הקדוש ברוך הוא. זה לא וכל עין לך תצפה. אתה לא מסתכל לקדוש ברוך הוא עם כל העין. אתה מסתכל לעוד הרבה. יש עוד הרבה. הקדוש ברוך הוא אומר לי, ללך תסמוך עליהם, מה אתה רוצה ממני? תדאג, הם ידאגו לך. כשתתקע איתם, שהראש יישבר, תבוא תבקש הצלחה. תשמעו דבר פלא פלאות. למה לחיות אין צער לידה? חיה אין לה צער לידה. יש רק המדרש אומר על הילה. הילה רחמה צער, היא סובלת. יש לה, זה הקדוש ברוך הוא מזמין איזה נחש בזמן הלידה שהוא מקיש אותה, ואז נפתח הרחם שלה, ואז היא מצליחה ללדת. דרך אגב, היום גם כן אמר לי מישהו שחיפשו אחרי הסוג הזה של הילה שיש לה צער בזמן הלידה, לא מצאו כזה דבר, לא יודעים על כזה דבר שיש. אבל בכל אופן, חזל אומרים, מה שחזל אומרים זה אמת לאמיתה, אנחנו לא צריכים הסכמות של הזואולוגים. אבל חזל אמרו אמת לאמיתה. אבל חוץ מהם, אנחנו קוראים בתורה איך אמרו המילדות לפרעו, כי לא הנשים המצריות העבריות, כי חיות הנה, בטרם תבוא אלינה מילדת, וילדו. כמו החיות, ילדו מסדה. החיות אין להם צער לידה. זה ידוע. אמנם, טוב תגיד, לא היה להם את אמא חווה. חווה אכלה מעץ הדעת. אז יש לה הרבה עצבנך וערונך, וצער תלדי בנים, אז יש לה צער. אבל החיות, לא היה להם ציווי. אין להם את הציווי הזה. אבל טוב, אבל תשמעו דבר, בדרך כלל, בנוהג שבעולם, גם זה לומדים מהמיילדות. המיילדות, יש להם מיילדת לידה. המיילדת נמצאת ליד היולדת. המיילדת נמצאת ליד היולדת. אז כביכול, הקדוש ברוך הוא אומר למיילדת, אומר ליולדת, את סומכת על החברה שלך? סמכי עליה, מה את רוצה ממני? נכון, קוראת למנצח מזמור לדוד, מזמור לתודה, יושב בסתר 90 פעם, כל קוראים מלא. כן, זה בין היתר, אבל גם המיילדת, אז תשמחי עליה, איש תעזור לך. חיה כשהיא יולדת, אין לה אף אחד לידה. לא אמא שלה ולא סבתא שלה, היא יולדת לבד. היא העיניים שלה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לי. רק אליי את מסתכלת? אני אעזור לך. וכשהוא עוזר, הוא עוזר בלי שום צער. זה ההבדל, זה ההבדל. וכל עין לך תצפה. בן אדם שמצפה לקדוש ברוך הוא רק אליו, אז הוא דואג. וכשהוא דואג, הוא דואג עד הסוף. אבל כשאתה דואג, אתה סומך גם עליו, לא רק עליו, אז אמר, טוב, תסמוך גם עליי, גם אני אדאג לך, גם אני מצטרף. אבל גם עוד אחרים ידאגו לך. זה ההבדל. טוב, נחזור לעניין שלנו. עכשיו, למדנו שאסור לאדם לגרום לאחר להיכשל בעבירה. לפני העיוור. לפני העיוור לא תיתן מכשול. כל דבר, ככה רש"י שם כותב, כל דבר שהשני לא בקי בו, הוא נקרא עיוור. כל דבר שהשני לא יודע בו. אתה שם לפניו איסור, והוא אוכל אותו. אם האדם הזה היה יודע שלעבור עבירה, נזיר, היה יודע שלשתות יין, זה כמו לשתות כוס אקונומיקה. הוא לא היה שותה את זה. אולי, מה פתאום? הוא יבעט בזה, הוא לא יסכים לשתות בזה. מה, זה יין הכי משובח, והוא אוהב ינות. מה פתאום? לא מוכן. מה, זה רעל. הוא לא יודע. כל בן אדם, אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסה ברוח שטות. לכן הוא נקרא עיוור. או שאתה מכשיל אותו בעצה שאינה הוגנת. אתה אומר לו, כן, כן, תעשה את זה. זה היה מוצלח בשבילך. אתה יודע שהוא ייפול. העסק הזה, זה לא טוב לו. סתם אתה רוצה להתפטר ממנו, אתה מסיל לו עצה שאינה הוגנת, אז הוא נקרא עיוור בדבר הזה. אז זה נקרא, לפני העיוור לא תיתן מכשול. המשניות שבאות עלינו לשלום, מלמדות אותנו אילו דברים מותר לאדם למכור בשנת השמיטה, גם למי שחשוד שהוא עובר בשנת השמיטה, עובד שם בשדה, ולא חוששים שמה הוא יעבוד בשנת השמיטה בזה. זה המשנה עכשיו באה להגיד, משנה וב. רונן, חבוד, משנה וב.
היי וו, זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. אלו כלים? כן. אלו כלים שאין האומן רשאי למוכרם בשביעית, מחרישה בכל כליה, העול והמזרה והדפר. אבל מוכר הוא מגל יד, מגל קציר ועגלה בכל כליה. זה הכלל, כל שמלאכתו מיוחדת לעבירה, אסור לאיסור ולהיתר מותר. יפה מאוד. אלו כלים אין האומן רשאי למכור בשביעית, למי שהוא חשוד בשביעית. מי שלא חשוד, אתה יודע שבן אדם הזה לא עובד בשנת השמיטה, אז אין בעיה, מותר למכור לו מחרשה, מותר למכור לו את כל כלי המחרשה. הוא לא יעבוד בשנת השמיטה. אבל אם זה אדם שהוא חשוד על השמיטה, מה הדין, האם מותר למכור לו כלים או לא? אז אומרת המשנה, אלו כלים אין האומן רשאי למכור, אסור. מחרשה וכל כליה, אם זה מחרשה, העול, מה יש לכם שם בחנות, תמר? יש לכם כלי עבודה? איך? כלי עבודה, זה בעיה, למכור בשנת השמיטה, אם זה אדם שהוא עובד בשנת השמיטה, והוא לא עושה שום היתר, לא מכר את הקרקעות שלו, הוא בעצמו עובד. אבל הרבנות הראשית. לא עושה מחיר היתר מכירה. לא, אבל אין זכיין לאדם שלא מכונה? אה? לא? אבל אם הוא שכיר עכשיו. איך? אם הוא שכיר. לא יודע, בעיה באמת. צריך לשאול. אלו כלים שאין האומן, הלכה. אלו כלים אין האומן, זה סתם משנה. מה זה? היום יש משגיחים על הכל, גם על מעשרות, גם על דברים האלה. אבל אתה אומר שזה אנשים שלא אכפת להם בכלל, הם לא מעשרים ולא עורלה ולא כלום. אפילו מכס אחד, לא? אנשים עצמם רוצים למכור, הם צריכים גם לעשות את זה. מי שרוצה, אבל מי שרוצה, יש כאלה אנשים שזה לא מעניין אותם. לא מעניין אותם, אבל אני חושב שכאילו הם מבחינה מסחרית, יש לו שווה להם לעשות את זה. עושים את זה? זה להם לעשות את זה. טוב, אני לא יודע, אבל בכל אופן, טוב, זה סתם. הנה, הלכה שהיא נראית לנו מלפני 2000 שנה, זו הלכה אקטואלית להיום. כמו שאמר לנו דניאל, למכור מכסחת דשא לבן אדם שיש לו בגינה דשא, ואתה יודע שהוא עובד, אפילו לא למכור, להשאיל. אתה יודע שהוא לוקח את זה בהשאלה, והוא רוצה לכסח את הדשא שלו, לעשות עבודת קרקע בשנת השמיטה, שאסור, אם זו עבודה מותרת, מותרת. יש מלאכות מותרות, יש מלאכות אסורות. אבל יש מלאכות שאסורות, אסור לך לגרום לו לעבור על האיסור של שמיטה. בציציות מה עושה? מה? אל תמכור, מה זה? אל תמכור. אל תמכור. להשאיל. אל תשאיל, בשביל מה משאילים? מי שמשאיל, אז הוא משאיל בשביל שישתמש עכשיו, לא בשביל שישתמש בשנה השמינית. זה מותרים. מה שמותר, מותר. אני אשאל אותו ואחקור אותו. אבל אם הוא, לא. אז מה? אם הוא חשוד, אתה יודע שהוא חשוד או לא? בכסחת דיברתי. אתה יודע אם הוא חשוד או לא? אתה צריך לדעת. אבל גם אני לא חשוד. אני שאומר, תמיד כסחת, בשביל אני מדבר כסחת. אם הוא לא חשוד על שביעית, אולי יש לו דשא סינתטי, אני יודע מה יש לו, מה הוא עושה עם זה. שביעי כמה פעמים אמרנו שבעיה שלו זה גם בעיה שלך. לא. מותר לי לא אומר. בוודאי. נכון? נכון? אבל נחקור אותו. הבן אדם נוסע בשבת. לא אמרו לחקור. לא אמרו לחקור. אמרו חשוד או לא חשוד. חשוד, אתה יודע, לפעמים... חסדת זכאי, מה? אשריך. אתה שייך לברדיצ'וב. אומרת המשנה, אלו כלים שאין אומן רשאי למוכרם בשביעית. אז תראו, תתלוש את הדף הזה, כך. הוא היה לו דפים, הוא כך, הוא יודע שכל הדפים. הוא תלש את כל הדפים שזהו בא ממשנה. אומרת המשנה, מחרשה וכל כליה. נו, מחרשה וכל כליה. העול, העול זה מה ששמים על השברים כשהם חורשים. והמזרה, העול. מה זה מזרה? מה שזורים את התבואה בגורן. העול, העול זה... הוא על המחרשה, אתה אומר. על המחרשה או על השברים. ולמה למישהו לא חשוד על השביעית, אז כן מותר למכור לו עול? לא. מה הוא יעשה עם זה? כמו שהוא שאל מקודם. לא, מה? יפה מאוד. פשוט. רוצה לנסוע ממקום למקום, אז הוא צריך עול לשברים. זה לא קר. לא, בעל החזה לחמור. שוט לסוס, מתג לחמור. מה יותר? לא חיתום. שוט לסוס, מתג לחמור. איך פסוק? שוט לסוס, מתג לחמור.
טוב, הנה, תעסוקה. אומרת המשנה, והעול והמזרה והדקר, הדקר זה יתד של הברזל שאיתו חופרים במחרשה. אבל המחרשה זה כלי המחרשה, וזה רק היתד. איך זה נקרא? זה משהו שישב על המחרשה קבוע? כנראה שזה לבד, זה לבד וזה לבד. אבל מוכר הוא מגל יד ומגל קציר ועגלה וכל כליה, כל אלה מותרים. אולי הוא רוצה לקצור מההפקר, הוא רוצה לקצור מההפקר. לקצור מההפקר מותר בשנת השמיטה. הייתה שבת הארץ לכם לא אוכלה, אז מגל יד, מגל קציר, עגלה, זה הכל זה מותר, זה הכלל. אם המלאכה מיוחדת לעבירה, אז זה אסור. אבל אם המלאכה היא גם לאיסור וגם להיתר, והוא לא חשוד על השביעית, אז מותר. לאיסור ולהיתר, מותר. הלאה. אביאל, הרבה זמן לא קראת. ליין? כן. היוצר מוכר 5 כדי שמן ו-15 כדי יין, שכן זה הכל להבין מההפקר. אם מביא יותר מכאן, מותר. מוכר המחרים בארץ ולישראל וחוצה לארץ. כן, למדנו שגם כשהתורה אמרה שמותר ללקט בפירות שביעית, אבל אסור ללקט הרבה פירות שביעית. מה שמותר ללקט זה כמה אדם צריך למשך שבוע. תחשוב שאתה הולך עכשיו לעשות קניות לשבוע. כמה תפוחים היית לוקט? כמה פלפלים היית לוקט? זה מה שצריך להביא. אבל שלא יביא יותר מדי. שלא ישמור יותר מדי. למה? זה נראה כאילו הוא מביא את זה לסחורה, כאילו הוא רוצה להסתחר בזה. מה? יישאר על העץ ירקר. לא יישאר על העץ, זה לא הרבה זמן, בגלל שדרך ההפקר, ככה, נכון, אתה שואל לכאורה טוב, אבל כיוון שרגילים מההפקר, הרבה באים לקחת מההפקר, אז אין חשש שזה ילך לאיבוד. כי עוד הרבה אנשים יבואו. עוד שבועיים יבואו. לא, אל תדאג, וציוויתי את ברכתי יש. אז בינתיים, אז תפוחים אחרים יבשילו, אז פלפלים אחרים יגיעו. זה לא הבעיה. אז כיוון שאסור ללקט הרבה ביחד, אז מה הדין אדם שהוא מוכר כדי יין או כדי שמן? האם מותר לו למכור כמות גדולה של שמן ויין? אם הוא ימכור כמות גדולה של קדים, אז זה עם הארץ הזה, אז הוא ילך ויביא מהשדה גם כן יביא טונות של ענבים, יעשה יין וזיתים, יעשה שמן, ונמצא שהוא שומר יותר ממה שמותר מפירות שביעית. לכן היוצר מוכר 5 כדי שמן ו-15 כדי יין, שכן דרכו להביא מן ההפקר. הרגילות להביא מההפקר כשלעשות לכמות של יין שהיא כמות המותרת, זה כמות כזאת שמכילה 5 כדי יין, 15 כדי 5 כדי שמן, 15 כדי יין. כן, אבל כמה קד מכיל? שאלה טובה. אותו העיקר, אם לא קנה מלך, אם מישהו אחר. מה? אם לא יקרה מניק, אם מישהו אחר. נכון, אז כבר אמרנו מקודם, גם אם אין בזה איסור שלפני העיוור, אבל יש בזה איסור שמסייע בידו עברה עברה. מה זה יעקב? אתה גורם לו שהוא יעשה את זה. הוא יקרה מפה חלק, מפה חלק. לא, אתה מקרב לו את האיסור. בשבט לגב כסילים. ואם הביא יותר מכאן, מותר. אם הביא יותר מכאן, מותר. אם הבן אדם הזה כבר הביא כמות כזאת גדולה של ענבים וזיתים, עכשיו הוא צריך בשביל להניח בתוכו את השמן והיין, אז מותר למכור לו. אנחנו לא חוששים שמה הוא הביא מהמשומר, אלא מן הסתם הוא הביא ממי של הפקר. לא חוששים שהוא הביא ממקום שהוא גדור. ומוכר לנוכרים בארץ. מותר למכור לגוי כמות גדולה של חביות. לא תגיד אולי הגוי ימכור לישראל, לא חוששים. ואותו הדבר לישראל בחוץ על הארץ. לא חוששים שמה הוציאו פירות שביעית מהארץ לחוץ על הארץ ושמה הוא ישמור כמות גדולה, זה לא חוששים. למה? נלמד בפרק ו' בעזרת השם שאסור להוציא פירות שביעית מארץ ישראל לחוץ על הארץ. אין מוציאים שמן שרפה ופירות שביעית מהארץ לחוץ על הארץ. נגיע לזה בעזרת השם, נראה מה שמה את הטעמים.
טוב, נפנח את תמר. אתה יודע לשאול משהו, גילי? עד שם היה עברית ומכור לו פרח הורשת בשביעית, עובד תילן מכירים, לפני שהוא יכול לשחתה. מוכר לו פירות אפילו בשעת הזרע, נושיא לו קצתות, אף על פי שהוא ידע שיש לו גורת. הוא פורד למעות, אף על פי שהוא ידע שיש לו פועלים. כולם בפירוש הסורים. יפה מאוד. מה הדין בן אדם שיש לו פרה בשנת השמיטה? מותר למכור? יבוא ל... יונה. יבוא לו מישהו, יגיד לו, אני רוצה לי... בן אדם, בן אדם שחשוד לעבוד בשנת השמיטה. יבוא, יגיד לו, אני רוצה לקנות פרה. בזמנם, כן, שהיו חורשים עם פרות, לא היום. טרקטור, הוא יבוא בשביל לקנות טרקטור. יבוא לקנות טרקטור, נותר? לא, אם הוא יבוא לקנות קומביין, אני לא יודע, זה פשוט ש... זה כבר מחרשה. זה מה שאמרנו, שאין המון רשאי למחרב, זה מחרשה וכל כליה. אבל למכור פרה חורשת, בית שמיים אומרים אסור למכור למישהו חשוד על השביעית פרה חורשת. למה מה הוא הולך לעשות עם זה? לחורש את השדה שלו. מי אמר? מי אמר? אז הוא יודע שהוא יעשה את זה. הוא חשוד על השביעית. הוא רוצה לסומן גם, מי אמר? זה מה שבית הלל יעשה. זה בית הלל מתירי, מפני שהוא יכול לשוחטה. זה אתה מבית הלל. פרה מיוחדת לחרישה. המיוחדת לחרישה. כן. בית הלל אומרים מותר, אפילו שבדרך כלל פרה שהיא חורשת אז היא שווה יותר מאשר פרה שצריכים אותה לבשר. פרה חורשת היא שווה הרבה, פרה לבשר שווה פחות. אז בוא נגיד, טוב, בוא נראה כמה הוא שילם. אם הוא שילם 1,000 שקל, זה הרבה כסף נגיד, אז הוא רוצה אותה לחרישה. אם הוא שילם 500, בטח הוא רוצה לאכול. דמים לא ראייה. למה לא? לא דמים מודיעים. יש הצער ביקוש, מה? יצאו ביקוש, למה? בשמיטה אין ביקוש. אתה צודק מה שאתה אומר. בשמיטה, לא, בשמיטה אין ביקוש. בשמיטה אין ביקוש, מחיר יורד, מה אתה רוצה? בשמיטה אין ביקוש, מחיר יורד. אני אמר לך, זה גידולי קרקע. מה גידולי קרקע? בוודאי. טוב. אין ביקוש, מה? אז יהיה ל-800. יצאו ביקוש, מה? טוב. 20, 10. בכל אופן... נכנס יין, יצא סוד, נכנס אבטיח, מה יצא? אפילו במה... טוב, התחלנו מאבטיח, אולי אחת נשתה. טוב. בכל אופן, לדעת בית הלל, לדעת בית הלל, מותר למכור למישהו חשוד על השביעית, מותר למכור לו פרה חורשת, ולא חוששים שמה הוא ילך לחרוש בשדה. למה? כי נכון שיש פה אפשרות שהוא יעבוד לאיסור, אבל יש גם, כמו שאמרנו מקודם, כל דבר, זה הכלל, כל שמלאכתו לאיסור ולהיתר, אז מאיך תהיה, מה פתאום שאנחנו נחשוד בו שהוא הולך לעשות בזה איסור? זה המשנה. הוא אחד שחשוד כבר על ה... נכון, אפילו שהוא חשוד, אבל יש אפשרות שהוא יעשה בזה גם היתר. מנגל, מה? אם הוא היה עושה בזה רק איסור, אז רק איסור, אבל אם הוא לא בטוח שהוא עושה בזה גם איסור, רק איסור. אבל לפי מה שבודו אמרנו, זה המחיר, מה? בזה מותר. אם הוא חשוד. אמרנו את זה כבר, אמרנו. לא, הוא חשוד, והמחיר גם יותר. לא נלך לקטרג עליו קצת? לא. למה לא? אנחנו פה בברדיצ'ו, לא מקטרגים. אוקיי. כמו שאמרת מקודם, למה להחזיר? תסתכל בזה כבר מוקלט. אוקיי. הלאה. מוכר לו פירות אפילו בשעת הזרע. מותר למכור פירות... לחשוד הזה על השביעית מותר למכור לו פירות אפילו בשעת הזריעה, ואנחנו לא חוששים שמה הוא צריך את הגרעינים כדי לזרוע את הגרעינים האלו באדמה. לא, יכול להיות שהוא רוצה את זה לאכילה, אז אני תולה שהוא לוקח את זה לאכילה. הוא משאיל לו שעתו, אף על פי שהוא יודע שיש לו גורן. מותר להשאיל לו את השעה אפילו שהוא יודע שיש לו גורן. ולא חוששים שמה הוא רוצה למדוד. תראה לי שנייה. כן. כלי שמשמש למדידת שיעה תבואה. סתמה ככה, אם אתה אומר גורן. ולא חוששים שמה הוא ימדוד בשיעה תבואה להכניס לאוצר, אלא תולים שכוונתו למדוד קצת תבואה כדי להוליך לטחון. טוב. ופורט לו מעות, אף על פי שהוא יודע שיש לו פועלים. הוא בא אליו עם שטרות של 200 שקל, אומר לך, תפרוט לי את זה, אני צריך לתפרוט לי את זה לשטרות של 20.
למה? הוא משלם 20 שקל לשעה לפועלים שלו, ואני יודע שיש לו פועלים. אבל מי אמר שהוא צריך את הכסף הזה לפועלים? הוא לא אמר לי. וכולם בפירוש אסורים. אם הוא אומר לך, תשמע, אני צריך כסף לשלם לפועלים, תפרוט לי, תגיד לו, תלך, תחזור שנה הבאה, אני אפרוט לך. השנה אני לא פורט. למי ש... פועלים, לשנת, שפועלים בשנת השביעית. אבל הם עבדו. עבדו? תשבור את הראש, אני לא אפרוט לך. אתה תשבור איתם את הראש. אבל אם אני פורט, אני מסייע בידי עוברי עבירה. והמשנה האחרונה של הפרק. כן. רפאל. מי שקורא את המשנה האחרונה, הוא צריך להביא את הכיבוד לסיום. אופה. נו. תגיד לבר. השם הפגישה לך אותה חשודה על הזווית, נפה, פורה, ותנור, לא תבור, לא תתחן עימה. יש את חבר משה, יש את המערך, חטא, פורה, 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 רכזת עימה, אבל כשתתים המים, לא תגיד את זה השם, מעניקים את זה עוזר עברה, ויש חובה, אבל אולי לא אמרו להם את דרכי שלום, מעניקים את זה גבוהים בשביעית, אבל לא ידי ישראל, שלום, שלום, יפה, משל את אישה לחברתה חשודה על השביעית, מותר לאישה להשאיל לחברתה נפה וכברה שנפה, משתמשים בזה לספור מעות, לאו דווקא לנפות את התבועה. לספור מעות? ככה אומר רבנו עובדיה ברטנורה, אני לא יודע איך. קח את זה, קח את זה, גולי כבודו יראה פה, בקיעתי אולי אמר משהו יותר. לא אומר. מה? לא אומר. יכול להיות דבר כזה. נפה וכברה ורחיים ותנור. כברה, הוא רוצה לנפות שם את החול. רחיים, רוצה לטחון סממנים, לא לטחון חיטים. ותנור, אולי רוצה לייבש בו אונין של פשטן. כל הדברים האלו זה על אותו כלל שלמדנו מקודם, שכל דבר שמלאכתו גם להיתר, לא תולים לאיסור. ולא תטחן עימה, לטחון חיטים, זה מסייע בידי עוברי עבירה. שם הביאה מן השמור, היא לא הביאה מן ההפקר. אשת חבר... אבל יש פה, גם זה מותר, אז לא משנה, יש איזה מותר. מה? מותר לטחון חיטים. לטחון חיטים, שהיא לקחה מן ההפקר. מקום טוב לא מקום, זה אותו דבר. איך? זה אותו דבר, כמו כל השאר הדברים. זאת אומרת, חיטים לא יתנו לטחון. שם יביא מהשם... לא הבנתי? אמרת חיטים לא? לא תטחן איתה. לטחון לא. למה לא? זה גם מותר חיטים. לא, לא במטחנה. שהיא לא תעזור לה לטחון. נכון, לעזור לה לטחון אסור. לא שלא תתן לה את המטחנה, תתן לה. למה תעזור לה לטחון? למה שכמויות, אולי יביא את זה מהם שום אף כמויות תעזור לה. קצת מההפקר אדם טוחן לעצמו בשבילו. אולי יביא משם, הוא יוכל גם להימת. כן, אבל מההפקר, הוא טוחן לצורך עצמי, כמות. בסדר, אז... כל מיני שהוא לא עושה מעשה בגופו, היא לא עוזרת לה. בסדר, אני נותן לה את הכלי, ותולה להיתר. אבל כשהיא כבר עוזרת לה, וכבר מסייעת לה... ויכול להיות כשהיא מסייעת לה, אז היא תטחן כמויות... כאן היא לא תולה להיתר בגלל שהוא מסייע לו, הוא עוזר לו ממש. זה כבר לא הכלי שלו. אולי על זה שהוא עוזר אותה, היא תטחן יותר, ובזה יהיה מהם שומר ולא מההפקר. מה זה קשור? אין קשר. אשת חבר משלת לאשת עם הארץ, נפה וכברה, ובוררת וטוחנת ומרקדת עימה. אבל משתתי למים לא תיגע אצלה, שאין מחזיקים ידי עוברי עבירה. וכולם לא אמרו אלא מפני דרכי שלום, ומחזיקים ידי נוכרים בשביעית אבל לא ידי ישראל. זאת אומרת, כבר למדנו את המשנה הזאת בפרק ד', שלהגיד לגוי שעובד בשנת השמיטה מותר להגיד לו חזק וברוך. על זה שהוא עובד בשנת השמיטה, זה אגב גררה. ושואלים בשלומם מפני דרכי שלום. זה ברור כל מה שעובד בשמיטה. כן, כי לגוי מותר לעבוד בשנת השמיטה. אז מפני דרכי שלום מותר. כן, ויקהל משה.